ובואו נראה מי עוד יש לנו פה. או, גם פה יש לנו אנשים. היי, אני בדיוק אספר לה שאנחנו מטסים 200 איש, איזה יופי. איזה קטע. עכשיו לא כמו שמטוס לאמסטרדם ולחגוג שם, ולראות הסנות המחורפות ולאור ברים. רגע, גם את משלנו? לא, היא לא משלנו. לא תהיה. Oh my god. You are so one of us and you don't even know it. אז מה, מה שירלי? אז מה נשמע? ספר לנו קצת, מה נראה לך שאתה הולך לחוות שם? חוויה שלא חוויתי בחיים זה בטוח. מאוד מאוד מעשירה, מבחינת ידע, ידע והכל. בהצלחה בחיים, הכל. מדהים, אתה מתרגש? מאוד. מהמם. אני בטיסה לכל הסימונים שלי. חכה לפריצת דרך הגדולה שלך. כל אירוע שהייתי קיבלתי עוד ועוד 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 ועוד, אני לא יודע למה לצפות מהאירוע הזה כבר. באמת להיות פה אחרי ולהרגיש את הזרמים האלה בגוף של... וזה חבר'ה לא מסמים, אנחנו לא צריכים את זה. זה WB high.